בשנת 2002 סירבתי להתגייס לצבא. אני לא רציתי לעשות גם תפקידים שנחשבים לא קרביים, כי אני לא מוכנה לשרת את הכיבוש בשום צורה. אני לא חושבת שיש דרך לשרת צבא שכל המהות שלו היא לכבוש עם אחר, גם לא על ידי לעשות שם תפקידים סוציאליים כביכול שמייעדים לנשים. רציתי להצטרף לסרבנים החדשים שמתנגדים ללחימה בעזה. אני חושבת שהכוח שלנו, של הסרבנים, הוא כוח גדול. אנחנו צריכים להגיד שאנחנו לא מוכנים לבצע את הפשעים האלה, לא בשמנו. אנחנו לא נעשה פשעי מלחמה, אנחנו לא נפציץ ילדים ולא נגרש אנשים מהבתים שלהם. ביום שבת קיבלתי צו 8, להגיע מיד למחרת בבוקר לשירות. אני סירבתי, בעצם הגעתי והודעתי למפקד שלי שאני מסרב. זהו, הם צריכים להחליט מה לעשות איתי. אני בהולד, מבחינתי בכל רגע יכולים לקרוא לי להישפט, ואני מוכן, יש איתי כרוז בבית עם ערימת ספרים וכל מה שצריך לשבת בכלא. השבוע דיברתי עם המ"מ שלי, הוא התקשר, אמר, תשמע, אין עוד צווים, אבל רציתי לדעת מה הזמינות שלך. אמרתי לו שאם יוציאו לי צו אני כנראה אסרב. אני נמצאת בהפגנה הזאת כדי לתת אומץ לעוד חיילים ולעוד חייבי גיוס לסרב. אני נמצאת פה כדי לתת אומץ לעוד אמהות ולעוד אבות, להגיד לילדים שלהם שחייבים להתגייס על פי חוק, שישימו לב מהו הדבר שבעדו הם נשלחים להילחם. ההפגנה הזאת היא שונה בזה שהאוכלוסייה שנמצאת בה היא טיפה יותר שונה, היא טיפה יותר מתונה, וחיילי המילואים שנמצאים פה יחד עם עוד הרבה אנשים אחרים מביאים איזשהו קול שמבחינתנו יכול לדבר לחיילים שמתלבטים, לפעמים קולות שהם טיפה שמאליים יותר, מדברים אליהם פחות. אני אומר לחיילים קרביים שנמצאים היום בעזה ולחיילי מילואים שמקיפים את עזה ומתאמנים בשביל להיכנס, שמה שהם צריכים לעשות, בייחוד אלה שמרגישים שהם טועים, שמרגישים שהם עושים טעות, שמרגישים שהם משתמשים במחויבות ובנאמנות וברצון שלהם לתרום, אני אומר להם תסרבו, תגידו לא. יש לזה מחיר, המחיר הוא לא פשוט, בייחוד המחיר האישי מבחינת הסביבה הקרובה שלכם, אבל זה הדבר הנכון לעשות. אני חושבת ששטיפת המוח במדינה שמתחילה מהגן עובדת ומוכיחה את עצמה בעיקר בתקופת מלחמה. בגיל 18 אתה מתגייס ביחד עם כל החברים שלך, מספרים לך שאתה גיבור, עושים למענך התרמות, כל העם מאחוריך. אז כן, אז אנשים מתגייסים, אבל זו טעות ובסוף הם מבינים, ואני חושבת שאפשר לראות את זה בכמות הסרבני מילואים. אני שומע על עוד ועוד אנשים שמסרבים בכל מיני שלבים, אנשים שעומדים לפני משפט, אנשים שמתלבטים, אני מקבל טלפונים, ואם המלחמה הזאת תימשך, אני בטוח שיהיו גם עוד סרבנים. אומץ להילחם זה כן, אומץ להגן זה כן, אבל אומץ לסרב זאת בגידה. אין דבר כזה אומץ לסרב. אני מאמינה עם אמונות לא פה. אנחנו צריכים לחיות. באמונה את לא תחיה. אם לא יהיה לך את הצבא פה, לא היית יכולה עכשיו להסתובב. צריך הרבה מאוד אומץ כדי לצאת מן השורה ולהגיד, סליחה, עד כאן. את זה אני לא עושה. בזה אני לא לוקח חלק. זה לא נעשה בשמי. הייתי 4 שנים בצבא, בתור קצין קרבי. הייתי בעזה, הייתי בלבנון, פיקדתי על מערבים, פיקדתי על מוצבים. והסתערתי על מחבלים וחטפתי פצמרים על הראש וירו עליי ועשיתי את כל הדברים המפחידים שעושים בצבא, ואני אומר פה בלב שלם שכדי לסרב הייתי צריך יותר אומץ, כי עם כל הדברים האלה שעשיתי בצבא בסופו של דבר הייתי מוקף בחבורה של גברים שבעצם עשו אותו הדבר, והייתי בתוך כזאת אווירה של עדר שזה נראה לך טבעי הדברים האלה. ואני אומר פה בלב שלם שזה דרש ממני יותר אומץ לסרב מאשר לעשות את כל מה שעשיתי בצבא, ואני קורא לכל החיילים ולטייסים ולקצינים וכל מי שמשתתף במלחמה הזאת לחפש את האומץ הזה בפנים. אני חושבת שחיילים היום בשם החוק נאלצים לקחת חלק בדבר שהם לא יוכלו לשאת אותו גם אם הם יחזרו בחיים מהמלחמה הזאת. ירי מכוון,
פגיעה מכוונת שבאזרחים זה דבר בלתי חוקי בעליל ואסור לבצע את זה. זה לא שהסירוב הוא רק מעשה מוסרי, הוא גם חובה חוקית למעשה כשמדובר בפקודות שהן בלתי חוקיות בעליל. הייתי קברניט ומוביל מבצעי בטייסת בלקהוקים. לפני 5 ומשהו שנים, יחד עם עוד כמה חבר'ה, ארגנו את מכתב הטייסים שבו סירבנו להשתתף בפשעי המלחמה של חיל האוויר ושל צבא ההגנה לישראל בשטחים. אנשים אומרים לי משפט כמו חמלה ורחמים, זו מילה אזרחית שאני משאיר בבית לפני שאני הולך למילואים. וככה הם יכולים להפציץ בית ספר, הם יכולים להפציץ את האוניברסיטה האסלאמית בעזה. אני פתאום מבין איך כל מיני דברים הרבה יותר נוראים קרו בהיסטוריה לעם שלנו, לעמים אחרים. אנשים באמת נחמדים וטובים הופכים להיות פושעי מלחמה בקנה מידה מטורף. אי אפשר להפציץ ולהרוג אזרחים חפים מפשע בסיטונאות ולצפות שהכל ימשיך כרגיל ונמשיך לדבר עם המשפחה, עם החברים, להיות קצת שמאלנים, קצת ימנים, לראות ארץ נהדרת, ללכת לישון ולהשכיב את הילדה. זה לא ימשיך לנצח. פרופורציונלית 600 הרוגים בעזה זה כמו 3,000 הרוגים בישראל. אם היו עכשיו 3,000 הרוגים בישראל ועוד עשרות אלפי פצועים, מה היה קורה פה לעם? איזו שנאה זה היה יוצר? איזה תגובה זה היה יוצר? רגשית, פוליטית, איך שלא תסתכל על זה. מה שההפצצות האלה עושות זה ממסדות עוד שנים של מאבק, שנים של דם, שנים של סבל, ובסופו של דבר גם כל הטילים האלה נוחתים בחזרה בסדרות ובעוטף עזה ובכל המקומות האלה, כי אי אפשר לבנות את הביטחון של סדרות על הסבל של עזה. אבל האומץ האמיתי בחברה זה האומץ להתנגד. האומץ מתוך מקום מאוד קשה, מתוך מקום שכולם אומרים דבר אחד, לעשות את הדבר האחר כי אתה לבד מאמין בו. זה האומץ האמיתי, ולכל מי שחושב שלא צריך אומץ בשביל לסרב, אני מציע פשוט לנסות את זה ולראות מה קורה.